Simone, per fare un plan. Shalom Akula. כמה זמן בפוטוגרמטריה. לפני כן הייתי הרבה שנים בתחום ההייטק. שומעים אותי? אוקיי. יחד איתי בחברה אחי דוקטור תומר מיר סיימון, CTO באמדוקס, מפתח בכיר. מה שנדבר כרגע זה בעצם המצב שכרגע כל העולם רץ בעצם למכוניות אוטונומיות, הרבה חברות גם בארץ, בתחום הטכנולוגיה כמו מובילאיי. כאן קצת על מה שקורה הפרדיקציה קדימה, בתחום הזה ממש הולך להתפוצץ, אבל כל אחד בעצם רץ בפני עצמו. תשימו לב פה, העולם הזה מחולק בעצם לכמה לבלים. כשאנחנו מדברים שכבר בשנת 2020-2025 רכבים אוטונומיים לחלוטין יוכלו לנסוע מהיר. לבל 3, מה שאנחנו בעצם תכף נסביר, זה בעצם אוטומציה מלאה. שבלי עיניים, נהג יכול לשבת לקרוא עיתון ולנסוע באוטו. עבודה לאן שהוא רוצה. חוץ מהמכוניות, מה שעוד הולך, בעצם כל החברות של השירותים, כמו אמזון וחברות, כבר מוצאות פטנטים של אם זה, כמו שאתם רואים פה, חברות של רחפנים, בעצם העיר המודרנית תהיה עמוסה ברכבים וכלי תעופה אוטונומיים. אבל לא ידברו אחד עם השני. מה שאנחנו מציעים זה בעצם להתחיל לעשות סדר בעניין. מה שאנחנו מציעים זה בעצם מערכת ליבוי עירונית או ארצית. שבעצם תיצור שפה משותפת, מרחבית, ללא קשר ליצרן מסוים. מה שאנחנו נעשה זה בעצם מיפוי תלת-ממדי של העיר בכמה גבהים, שגם בגובה רצפה, מה שנקרא גובה אפס, שזה רכבים אוטונומיים, אבל גם יאפשר לכלים אוטונומיים אווירים לטוס בחופשיות במרחב העירוני. אנחנו מדברים על מיפוי בסנטימטר ושניים דיוק. כמובן מבוסס ענן שלא מבוסס טכנולוגיה ספציפית ויאפשר דיבור בין אם זה שכבות של GIS של העירייה ומצד שני עם היצרנים של המכוניות או של מובילאיי, מערכות שמאפשרות אוטונומיה. היתרונות של מערכות של מערכת כזאת של ריפוי היא עצומה. היא קודם כל לא חסומה ליצרנים אחרים. אנחנו מדברים בעצם על מערכת שהיא אוניברסלית. אנחנו מדברים גם כמובן על גובה הקרקע הרחבים וגם על שטח האווירי של העיר. זה יאפשר זרימה הרבה יותר מהירה של התנועה בעיר, זה יאפשר משלוחים אוויריים בעיר. כמו שאמרתי, לא כל יצרן יהיה תלוי בטכנולוגיה של עצמו, הוא יקבל בעצם מפה תלת-ממדית שמעודכנת בצורה מאוד מהירה. מה שאנחנו מדברים גם עוד זה שילוב של עיר עתידית של כל הסנסורים העירוניים, ופשוט יתממשקו ויוספו בצורה בריטיים. עכשיו, שיטת האיסוף שלנו, של כל המידע הזה, זה בעצם על ידי כלים אוטונומיים בצורה אוטונומית ובדי רכבים של העירייה שבאופן טבעי מסתובבים ברחבי העיר בצורה שבועית, כמו רחבי זבל, למשל, מסוי זבל, נתקין עליהם חיישן שבעצם ממפה באופן קבוע, ככה אנחנו נגיע במצב של פחות פעם בשבוע לכל רחוב בעיר. עכשיו, הטכנולוגיה שאנחנו נשתמש בה זה לידאר, זה מערכת למיפוי ליזם מאוד מדויקת. כמובן גם פוטוגרמטריה שכבר אנחנו משתמשים בה כרגע. כל זה יהיה כמובן מחובר באמצעות GPS RTK ומחובר לעיר המודרנית, שזה כמו באשדוד, חיישנים, שנכנסים כבר עכשיו דיברו על הכביש, זה בעתיד יהיה בכל העיר. מה שאנחנו כבר מוצאים עכשיו זה בעצם חיבור של שלושת המקומות האלה. המיפוי של העיר, מיפוי שלנו והיצרן עצמו של הרכב והחיישנים שלו. קצת על מה שקורה כרגע בשוק, מי מציע מה, אז יש כבר כמה חברות שבעצם מציעות מיפוי דומה, אבל הן מציעות אותו רק בגובה פני הקרקע. מה שאנחנו מציעים, ואנחנו היחידים כרגע לפי מיטב הבנתי, זה בעצם מיפוי של כל העיר, של כל הרבדים, גם באוויר וגם ביבשה. כמו שאמרתי, היתרון לכך הוא גדול. הוא גם יאפשר לכל יצרן להיכנס לתווך העירוני ולא יצטרך ללמוד את כל המפה מחדש, כמו שהיום, למשל, מובילאיי עושה, שעושה את זה יפה מאוד, אבל היא עושה את זה לעצמה או ליצרן שעובדת איתה. אנחנו בעצם ניתן את זה לכל יצרן. אנחנו, המודל שלנו זה כמובן או B2B או B2G, ו-Government או עירייה.
הדיוק שלנו הוא יהיה כמובן בדיוק מקסימלי של סנטימטר שניים, בעזרת לייזר ב-GPS RTK. שאר היצרנים רובם בדיוקים הרבה יותר נמוכים, וזה משפיע בעיקר על תחום הרחפנים, כשאם אתם רוצים שיסתובבו בתחום עירוני, מרחב תלת-ממדי, בין בניינים, מקבלי חשמל, זה בעצם דורש דיוק מקסימלי, וגם הרגולטור ידרוש את זה. בגדול, מה שאמרתי, כבר התחילו עכשיו להיווצר גם שיתופי פעולה בין יצרנים, למשל לייקה ואקסגון, עיר, שזה מאחורי זה BMW ומרצדס, מובילאי, כבר התחברה עם אינטל. רואים כבר קונסולידציה בתעשייה הזאת, וזה יגבר, אבל אין עוד מישהו שבעצם מדבר עם כולם לכולם. כמה מיילסטונים אפשריים תלויים במימון, תחילת אוקטובר, ניסוי ראשוני, כנראה איזו שכונה. די אחרי זה בטא יותר גדול, ובפברואר אנחנו רוצים כבר לעבוד בשכונה עירונית, לראות, לנסות להתחבר, כמובן זה תלוי בטכנולוגיה קיימת בעיר גם. ושנה אחרי זה, בשיתוף פעולה עם יצרנים, לעשות מה שנקרא ניסוי עירוני מלא, עם רחפנים בכמה חברות, עם רכבים אוטונומיים, שגם ייכנסו, ולרוץ קדימה.